ערב טוב לכולם, אנחנו מאוד שמחים להיות פה בעוד ערב נוסף של פאנל מדע ותודעה. כרגיל יש לנו מרצים מרתקים, מעניינים. דוקטור מירב קאלו תדבר על תודעה וחיידקי המעיים, סיפור אהבה, סימן שאלה. ניר חג'בי יספר לנו על בנו שנרצח ב7 באוקטובר. אז הכותרת שלו זה דרך יונתן, דרך של כלים לחיים, איך אפשר לצמוח מאירוע כזה טרגי. ויעל עיני תדבר לנו על דרכים וכלים לצאת ממעגל הקרמה. אז אני דוקטור אלון רטר, דוקטור לפיזיקה, שעושה דברים מדהימים, אבל הבמה פה של המרצים. כהרגלנו, מה שאנחנו עושים, אנחנו נתחיל במדיטציה קצרה, ואחר כך כל אחד מהמרצים יהיה להם 5 דקות 55 שניות לתת הרצאה. כל הפרויקט נעשה במסגרת סיפור 555. אחרי 3 ההרצאות יהיה לנו 10 דקות לשאלות לכל אחד ואחד מהמרצים, כאשר האנשים שמשתתפים פה בזום יוכלו גם לשאול שאלות בצ'אט, ואם זה מתאים אנחנו נשאל את המשתתפים, סליחה, את המרצים, וכהרגלנו אנחנו מסיימים גם במדיטציה קצרה. אז ערב חביב שבאמת אנחנו מביאים פה הרבה אור ואהבה, מדברים על מדע ותודעה, על אחדות, משהו מאוד חשוב בעולם של היום. ואנחנו גם מבקשים מהקהל, מי שיכול ומתאים לו, אנחנו עושים את הפרויקט הזה, את כל הפרויקט הזה בדנה, אז מי שמתאים לו, אז מוזמן לתרום, יש לינק שאנחנו שולחים בקבוצות, אז תודה רבה לכולכם. תודה רבה למרצים, תודה רבה ליעל ולאנשים מאחורי הקלעים, ותודה רבה גם לצופים. אז אנחנו מתחילים הערב במדיטציה קצרה של 2-3 דקות, שתעביר יעל. בבקשה, הבמה שלך, יעל עין. תודה, אלון. אז כן, אני מזמינה את כולנו ככה לשבת בנוח איפה שאנחנו יושבים, על הכיסא, או אנחנו במיטה או על הספה, לשבת בנוח. מי שיכול, 2 רגליים על הרצפה, מי שיושב ישיבה מזרחית, ממש איך שנוח, ורגע ככה, לקחת כמה נשימות עמוקות. אם אנחנו מרגישים את הרגליים על הרצפה, אז להרגיש את הרצפה, להרגיש את החיבור שלנו לקרקע. אפשר גם ככה לשים את היד על הלב ולהרגיש את הלב פועם. זה גם מראה שאנחנו בחיים, וגם לאט לאט מההתרגשות של כל אלה שמתרגשים, הן מתכף לדבר והן מתכף לשמוע, זה מוריד. ככה כל נשימה מורידה טיפה את הלב ומאפשרת לו לפעום רגוע יותר. אנחנו ככה יכולים ממש להרגיש איך כל נשימה ונשימה משחררת את המתח של היום. אנחנו ככה לקראת סוף היום, ואנחנו נותנים, אפשר לשאוף אור לבן ולתת לו למלא אותנו, ולנשוף החוצה אנרגיה שחורה, את המחשבות, את הלחצים, את כל מה שעברנו כל היום, ממש לדמיין שוב בכל נשיפה, כל הכנסת אוויר, אנרגיה לבנה נכנסת אל הראש, אל הצוואר, העורף, הכתפיים, ככה למטה עד קצות הרגליים. כל פעם שאתם מכניסים אוויר, כל פעם שאתם מוציאים אוויר, נושפים אותו החוצה. תנו כוונה לנשוף החוצה את טרדות היום, את כל מה שמעסיק אתכם ולא חשוב ולא דחוף. ושוב, עם החיבור של הרגליים לאדמה, אנחנו יותר ויותר נוכחים. עם התחושה שלנו את הלב, אנחנו יותר ויותר נוכחים כאן ועכשיו. תנו לאור הלבן של הנשימה למלות את כל הגוף. ובואו ניתן כוונה כולנו שכל המידע, כל החיבור בין מדע ותודעה,
ניכנס דרך האוזניים והעיניים אל הקורטקס הקדמי שלנו, שהוא זה שחושב ושומע ומקשיב, ומשם אל תת המודע, אל הנשמה, אל המעיים, כדי שנעכל בצורה מיטבית יותר והולמת ובהלימה את הדברים שיאמרו כאן, ונוכל לקחת מהם אל היום-יום שלנו. שיהיה לנו ערב מקסים פה. תודה, ואפשר לפקוח עיניים אם מצאתם אותם. תודה רבה יעל, ממש פה עשית מדיטציה נחמדה ונעימה, שגם הובילה אותנו ישר למרצה הבאה, למרצה הראשונה שלנו. אז יש לנו עכשיו את דוקטור מירב קאלו, שהיא פיזיולוגית העוסקת בתחום הלונגביטי, שזה אריכות חיים בריאה, תחום שהוא מאוד חם היום בעולם. גם אני, יש לי מה להגיד בדברים האלה מהכיוון של הפיזיקה, אז אני מאוד מחכה ומצפה להרצאה הזאת. והיא מדברת גם על הביולוגיה של ההתנהגות, היא נציגת חברת נורדיק לאבס בישראל, לבדיקות פונקציונלית להתאמת פרוטוקולי וולנס ואורח חיים מותאמים אישית, מייעצת לחברות וארגונים בתחומי רפואה מותאמת אישית, ומעבירה הרצאות וסדנאות יישומיות על המנגנונים הביולוגיים והמוחיים שמאחורי ההתנהגות האנושית. אז מירב תספר לנו היום על תודעה וחיידקי המעיים, האם זה סיפור אהבה? נשמח לשמוע. הבמה שלך, 5 דקות 55, בהצלחה. תודה, תודה. היי לכולם, שמחה לפגוש אתכם כאן היום. ובאמת, הסיפור שאני בחרתי להביא לפורום המרגש הזה, הוא לא רק הסיפור שלי, אלא הוא הסיפור של כולנו. רק מילה, קודם כל להסביר מה זה פיזיולוגית, כי זה רלוונטי, זה בכל זאת הסיפור שלי, ופיזיולוג או פיזיולוגיה זה מקצוע שהוא חלק ממדעי הרפואה, אבל בשונה מרפואה פר אקסלנס, שבה רופא מזהה מה יש לחולה, ומתווה לו טיפול תרופתי, בעצם פיזיולוג הוא סקרן, שמאוד משמעותי לו להבין כיצד מערכות בגוף פועלות ומשפיעות אחת על השנייה. ובטח יוצא לכם לשמוע לא מעט היום שמדברים על כל תחום הלונג'ביטי, זה נהייתה מילה שמשלבים אותה כמעט בכל דבר. אז אני רק חשוב לי להגיד למען הקהל הצופים שלנו והמאזינים שלנו, שאומנם לונג'ביטי, הרבה פעמים בעברית קוראים לו מדע אריכות הימים, אבל בעצם המטרה שלנו היא לחיות את אורח החיים הפוטנציאלי שלנו, באופן המיטבי עבור כל אחד מאיתנו, ומה שטוב לי לא בהכרח טוב לכל אחד מכם. ולכן היום אנחנו יודעים שלכל הנושא של הבנת הגוף שלנו והפעילות שלו ואיך מערכת אחת משפיעה על מערכת שנייה, יש חשיבות מאוד משמעותית כדי שלא נלך שולל אחרי כל מיני משפיעני רשת, אלא נבחר באמת מה נכון ומה טוב לנו. אז אני בחרתי להתמקד היום במערכת אחת שלנו, שהיא מערכת העיכול, ורגע לפני זה אני אגיד, כשאנחנו מדברים על longevity או על בעצם מקסום הפוטנציאל שלנו, אנחנו דנים באיזושהי שאלה שמתעסקים בה המון זמן, שהיא שאלת הגנטיקה לעומת אורח החיים. אז אני רוצה בהקשר הזה לומר שגנטיקה זה הפוטנציאל הטמון בכל אחד מאיתנו. אבל היום אנחנו יודעים שלבחירות שאנחנו עושים באורח החיים, יש השפעה משמעותית, ואפילו לעתים משנה פוטנציאל גנטי מסוים. לא כל הגנטיקה שלנו תשתנה, אבל פוטנציאל בהחלט כן. כלומר, גנטיקה זה משהו שנראה לא דינמי, ופיזיולוגיה או הבחירות שלנו בחיים, איך אנחנו אוכלים או ישנים וכמה אנחנו בסטרס, זה כן דינמי. אז הגוף שלנו הוא דינמי ומשתנה, והמערכת שעליה אני מדברת, המייקרוביום, כן, המיקרוביום שלנו, היא מערכת מאוד דינמית שהיינו יכולים לחשוב שהיא לא שייכת אלינו, כלומר, זה חיידקי מעיים ששוכנים במעיים שלנו, הרבה מאוד חיידקים, משקלם נע בין קילו לשניים, מגוון מאוד גדול, מעל 100 זנים שיש לנו בתוך הגוף, והיינו רוצים לחשוב שמה זה קשור אלינו. אבל אז מגיע סיפור נחמד בשנת 2015,
אישה שעוברת זיהום מעיים כרוני שלא מצליחים להיפטר ממנו, מחליטים להשתיל לה את הרכב חיידקי המעיים של ביתה. והראה איזה פלא, הזיהום נעלם ומשתפר, אבל הבת שלה שסובלת מעודף משקל, בעצם משהו קורה לתיאבון שלהם ולמנגנוני הרעב שלה, והיא מתחילה לפתח עודף משקל, משקל יתר, מה שלא היה כל חייה. וזה היה רק צוהר או תחילת הדרך להבנה שאנחנו איזה יצור תבוני שחושב שאנחנו מעל הכל, אבל יכול להיות, אולי, אני מעלה השערה, שאולי אנחנו בסך הכל בית גידול לחיידקים שמצאו אחלה מקום לשגשג בו, וגם אני רוצה לומר שאיזה חיידקים יושבים שם מאוד מאוד משמעותי. אז היינו חושבים שלמה זה משמעותי? למערכת העיכול. אם אני סובלת מגזים, השמנה, כאבי בטן, הייתי חושבת, אולי אני צריכה איזושהי פרוביוטיקה, אולי משהו לא בסדר עם המעיים שלי, ופה אני אומרת, לא רק, אנחנו בפורום מדע ותודעה, מסתבר שהמערכת הזו יודעת לפרק ולייצר חומרים, שעוברים מהמעיים אל המוח ואל בכלל הגוף, דרך הצו הווגוס, הצו מספר 10, שרץ לאורך כל הגוף שלנו, ומשדרים כל מיני אותות לגוף שלנו כיצד לפעול. בין השאר הם משפיעים על מצבי הרוח שלנו, על המוטיבציה שלנו, על הפרעות הקשב שלנו, על הקשב שלנו ללא הפרעות. כלומר, לא הכל מתחיל ונגמר, רק בסימפטומים פיזיים של הגוף, אלא היום אנחנו בהחלט יודעים שלא במקרה קוראים לזה תחושות בטן או פרפרים בבטן. יש לנו היום יכולת למפות את חיידקי המעיים, להשוות אותם לכמויות וזנים שאמורים להיות במצב תקין, ולא לקחת פרוביוטיקה סתם. אתם יכולים להחמיר מצבים שהם מראש לא טובים אצלכם. אפשר לעשות בדיקה ולמפות. זה המסר שלי היום. תודה רבה, דוקטור מירב קלו. הנושא הזה מרתק, ואני מרגיש שרק נגענו ממש בקצה, אז אנחנו נחזור אלייך בשלב השאלות. ואנחנו עוברים עכשיו לסיפור כואב, לניר חג'בי, ששכל את בנו יונתן ב7 באוקטובר. אז פגשתי את ניר באיזשהו כנס, ובאמת הסיפור שלו היה כל כך מרגש, אני חושב שחצי מהקהל בזמן הרצאה בכה, וחצי אולי בכה אחר כך. אז ניר הוא מאמן אישי, הוא מנטור, הוא אלוף משנה במילואים, אבא של יונתן שנרצח ב7 באוקטובר בעוטף עזה, ומתוך הכאב הגדול נודע דרך יונתן, הרצאה שמדברת על חוסן, משמעות, מנהיגות וערכים. הוא מספר את הסיפור האישי שלהם, אבל בעיקר מזמין אנשים לבחור בחיים, בעשייה ובאחריות. זאת לא רק הרצאה על מוות, זה גם דרך שמלמדת איך ממשיכים הלאה קדימה מתוך שבר. המטרה שלו היא לחזק אנשים, צוותים וארגונים, ולהזכיר לכולנו שיש לנו כוח לבחור אור גם במקומות הכי חשוכים. אז ניר, בבקשה, הבמה שלך. טוב, שלום לכולם. בכל אני מאוד מתרגש ושמח להיות כאן. ההרצאה שלי דרך יונתן היא נולדה כי מצד אחד היא מדברת על הדרך של יונתן הבן שלי, שהוא היה בן 18 כשנרצח ב7 לאוקטובר, ומצד שני אני בחרתי לקחת את זה ולתת כלים לאנשים ולתת לארגונים כלים דרך הסיפור של יונתן. כלומר דרך הסיפור של יונתן, סיפור החיים שלו, שהוא היה מדריך, על האהבה שלו לבעלי חיים, דרך כל הסיפור החיים שלו אנחנו מדברים על כלים ואיך אפשר לקחת אירוע שהוא מאוד מאוד טרגי ולהראות לאנשים שאפשר לצמוח ממנו. לקחת אירוע של אובדן ילד במקרה הזה ולראות איך מכל אירוע שיש לנו בחיים אנחנו יכולים מצד אחד להיכנס לפרופורציות ואנחנו יכולים לצמוח מכל אירוע. בהרצאה הזו, בהרצאה שלי כמובן המלאה, היום אני רק אדבר על דבר אחד, על כלי אחד, אנחנו מדברים איך אנחנו לוקחים ממחשבה, ממשהו שאנחנו חושבים עליו, ואנחנו חייבים להפוך אותו לפעולה, כלומר לא רק אני חושב, אני רוצה, אלא בסוף אתה חייב להניע אותו לפעולה.
אנחנו מדברים בהרצאה על חשיבה חיובית. זה כלי שאני ארחיב עליו בהמשך, איך חושבים בכל סיטואציה. בכל סיטואציה שיש לנו, אנחנו חושבים בחשיבה בצורה חיובית. על המתנה שכולנו קיבלנו, שזה נקרא יכולת לבחור. איך אנחנו בוחרים? אני ב7 לאוקטובר הבן שלי נרצח, ב8 לאוקטובר אני הייתי בחו"ל, חזרתי לארץ, ב8 לאוקטובר חזרתי לארץ. הדבר הראשון שעשיתי זה הייתי מג"ד באותה תקופה, והלכתי לגדוד שלי, לא הלכתי הביתה. והבחירה הזו הייתה בחירה מודעת, איך אני בוחר, ואני חושב שהיום זה כלי ומתנה לתת לאנשים שיש לנו יכולת לבחור. אנחנו יכולים לבחור איך אנחנו מתנהגים. כי אני יכלתי לבחור לשבת בבית ולבכות ולספר כמה קשה לי וכמה מר גורלי. מצד שני, בכל סיטואציה אחרת כל אחד יכול לבחור. אני בחרתי במקרה הזה ללכת ולעשות טוב לעם ישראל ולמדינת ישראל. כלומר, לכל אדם יש את היכולת הזו לבחור איך להגיב. זה תכף אני אקשר את זה גם לחשיבה חיובית. אני כמובן מדבר על מנהיגות בהרצאה הזו, בעיקר מעבר ממנהיג למנהיגות, ואני גם אספר את הסיפור של יונתן, הבן שלי ב7 לאוקטובר. הנושא שרציתי לדבר עליו ובחרתי בזמן הקצר הזה, באמת היכולת לבחור מתוך חשיבה חיובית. הגישה שלי אומרת שבכל סיטואציה שיש לנו, ולא משנה מה הסיטואציה, אנחנו יכולים לבחור בצורה חיובית. ויכול להיות שהיום, זה קשה לנו היום, מכל סיטואציה יש לנו קושי, כל אחד מאיתנו עובר קשיים בחיים, אנשים מתגרשים, אנשים מפטרים אותם מעבודה, אנשים חלילה מקבלים מחלה, קוראים לנו דברים בחיים שאנחנו לפעמים בכלל לא בוחרים אותם, אנחנו לא בחרנו אותם, אני לא בחרתי את ה7 לאוקטובר, בן אדם שמקבל חלילה מחלה, הוא לא בוחר את המחלה הזו, אז השאלה היא מה הוא עושה, זה כבר קרה לך, השאלה אם אתה בוחר להגיד אוקיי, זה כבר קרה לי, ואני מפה, אני צומח. והכלי הזה בעיניי, ככה אני קורא לו כל הזמן, זה מה מקדם אותי. אני תמיד שואל את עצמי, בכל סיטואציה, מה מקדם אותי? ב8 לאוקטובר כשחזרתי לארץ, שאלתי מה מקדם אותי, לשבת בבית ולהתאבל, או ללכת ולהילחם. אותי, בעיניי לפחות, היה מה שקידם אותי, זה ללכת ולהילחם. וכל אחד מהצופים שכאן, שיש לו משבר, צריך לשאול את עצמו מה מקדם אותי. עכשיו, אני לא מתעלם מהיכולת גם כמובן להתאבל, כי בסוף כל אחד ואחד מאיתנו רוצה גם להתאבל, אם זה על פרידה, אם זה על אובדן, אם זה על קורה לו משהו. אז תגדיר לעצמך, אני עכשיו לא הצלחתי במשהו, אני יומיים מתאבל, אני התגרשתי, אני שבועיים, 3 חודש, חודשיים, אוקיי, סיימתי עם זה, עכשיו מה יקדם אותי? איך אני פועל קדימה? והחשיבה החיובית, שכל סיטואציה, ואני כל הזמן אומר לעצמי, לא משנה מה קורה, אני חושב בצורה חיובית. כי יכול להיות שהקשיים של היום, הם יכול להיות המתנות של העתיד. גם כשאתה לא בוחר. אני היום נמצא במצב שטוב לי בחיים, שיניתי את המסלול חיים שלי מאז ה7 לאוקטובר. אני לא בחרתי שהבן שלי ירצח. אבל once זה כבר קרה, אני בוחר אחרת. כלומר, גם ממשבר, אני חי היום יותר טוב. ויכול להיות שכל אחד מאיתנו יש לו קשיים של היום, ובעוד 3, 4, 5 שנים פתאום הקושי שהיה לו הוא בכלל המתנה שלו, הוא מצא בן זוג אחר, הוא הרוויח בעסקה אחרת, הוא מצא מקום עבודה אחר, כל אחד ייקח את זה לאן שהוא רוצה. אז זה רק טעימה קטנה ממש ככה מההרצאה, וכמובן כל ההרצאה עוסקת בסיפור החיים של יונתן. זו לא הרצאה, נכון, אנשים כן בוכים, כי בכל זאת בסוף מדובר על ילד, זאת לא הרצאה של שכול, זאת הרצאה של איך צומחים וכלים שאנחנו נותנים לאנשים לחיים, איך לחיות גם כשלא כל כך קל. תודה רבה. תודה רבה לניר. אנחנו נחזור אליך בשלב השאלות. באמת סיפור באמת מעצים, איך אפשר להתפתח גם למרות שבר כזה גדול. ואנחנו עוברים עכשיו להרצאה השלישית של יעל עיני. היא מפתחת הקונסטלציה הקרמטית ומסע ההיזכרות. היא סופרת, מורה ומנחה בינלאומית, MA, מאסטר בייעוץ משפחתי, מרפאה אנרגטית, מנחת קבוצות, מוסמכת וגם תלמידה של החיים. אז יעל עיני תספר לנו היום על דרכים וכלים לצאת ממעגל הקרמה. אני מניח שאת הולכת לדבר על הקונסטלציה, אבל בכל מקרה הבמה שלך, נשמח לשמוע מה יש לך להגיד.
אז ערב טוב לכולם. קודם כל, אולי נדבר על קונסטלציה, אבל בעיניי, קודם כל, כשמדברים על קרמה, מה זה בכלל קרמה? כי חוץ מהמושג karma is a bitch, אנחנו לא באמת יודעים מה זה קרמה, ובא לי להגיד שיש כמה דרכים להסתכל על קרמה. הדבר שכולנו מכירים, ובאמת המשמעות ההודית, ההינדית של קרמה זה סיבה ומסובב. בפולנית קוראים לזה, אתה אוכל את הדייסה שבישלת, אז בפולניה ככה אנחנו מסתכלים, אז זה אותו דבר, זה קרמה. התפיסה שאני מגיעה ממנה לקרמה היא משהו אחר. קרמה זה מצבור של אנרגיות שמגיעות איתנו לגלגול, אז קודם כל כן אני מאמינה ועובדת עם גלגולים קודמים, והן מגיעות איתנו ומניעות את דרכי הפעולה שלנו. ואנחנו מגיעים עם קשיים או עם דפוסים, חלקם אנחנו יורשים בהעברה בין דורית מהשושלת, חלקם אנחנו גדלים עם ההורים שלנו, וחלקם אנחנו מגיעים מגלגולים קודמים איתם, והם מנהלים אותנו. ואנחנו חושבים שזה אנחנו, אבל בעצם הם מנהלים אותנו. ולצאת ממעגל הקרמה בעצם בא ואומר, הדבר הזה כבר לא מנהל אותי. זאת אומרת, החיים שלי אולי יישארו כמו שהם, אבל אני אתנהל מול הדבר הזה אחרת. אני אגיב לזה אחרת. אני אפסיק להתרגש מהדבר הזה שאני פוגש. אז לצאת ממעגל הקרמה לא בא ואומר שאני אהיה בן אדם אחר. אני לא אהיה פתאום עם שיער שחור ועיניים כחולות, אני תמיד אשאר בצבע העיניים החומות שירשתי מהוריי, מאמא שלי, אבל אני אתייחס לדברים אחרת. אז יציאה ממעגל הקרמה היא באמת איזשהו מרחב שבו אני משתנה. ובהיבט הזה אני אגיד שכל טיפול שמשנה אותי בהתנהלות פיזית, לא רק באני חושב אחרת, אלא אני ממש משתנה אחרת, הוא מאפשר לי לצאת ממעגל הקרמה. אני אגיד שכשאני יוצאת, הרבה פעמים גם הסביבה שלי יוצאת. זאת אומרת, כשאני משתנה, גם הסביבה שלי משתנה. יש כאלה שפחות יאהבו את זה, יש כאלה שילכו איתי יותר בשמחה, אבל לחלוטין זה הדבר. קונסטלציה קרמטית היא באמת איזושהי דרך לעבוד ישירות עם מסע הנשמה שלנו. אנחנו עובדים עם שיעורים נשמתיים, עם הסכמים נשמתיים, מסירים נדרים, שמונעים מהבן אדם באמת לחיות לגמרי את הפוטנציאל שלו. אבל מבחינתי פה חשוב לי להגיד, קרמה היא לא עונש. היא לא אנחנו נענשים על משהו, או לחליפין, היינו לא בסדר בגלגול קודם, אז עכשיו אנחנו נענשים. אלא אני אלך לרגע להרצאה של ניר, אני באה ואני אומרת, קורה משהו, אבא שלי חלה בסרטן, במשך 3.5 שנים הסרטן חזר 4 פעמים, בכל פעם אני באתי ואמרתי, אז מה יש לי ללמוד מזה? זה לא עונש. זה מרגיש כמו עונש לגמרי, הייתי המטפלת העיקרית, זה מאוד מרגיש כמו עונש, אבל זה לא עונש, יש פה למידה בשבילי. וכשחיפשתי מה הלמידה, יכולתי להתמודד יותר טוב, ובאמת אני יכולה להגיד שבפעם הראשונה הלמידה הייתה כל 3.5 שנים הלמידה הייתה מערכת היחסים שלי עם אבא שלי, אבל בפעם הראשונה זה היה ממש הארדקור מערכת היחסים שלי עם אבא שלי, בפעם השנייה זה היה יותר מערכת היחסים שלי דווקא עם האחים שלי, ולייצר בחזרה איזשהו סדר באחריות. זאת אומרת, כל פעם, ברגע שניגשתי למה יש לי ללמוד, אז הרגשתי פחות בעונש, ויכולתי להתמודד עם זה יותר טוב. ואני רוצה גם להציע את זה ככלי, שקורה משהו, זה לא מה השיעור שאני לומד, אנחנו לא יודעים, לפעמים השיעורים הם בכלל לא מה שחשבנו. גם שוב, כשאבא שלי נפטר, אז בלילה של הפטירה שלו, לילה אחרי, הוא בא אליי, והסיפור שהוא סיפר לי על למה הוא חי את חייו כמו שהוא היה כל כך שונה ממה שאני חשבתי,
וכשתקשרתי את ההדרכה שלי ומה שהם סיפרו לי על למה אני הייתי המטפלת העיקרית של אבא שלי, לא היה שום קשר בין זה לבין מה שאני חשבתי. אז מה אני לומד? לא מה השיעור, לא מה אני צריך לחפש. ואני כן רוצה לתת לכם עוד כלי, כשיש לכם איזושהי אמונה על משהו, נגיד החיים קשים, עצמו רגע עיניים ותשאלו, זה שלי או לא שלי? כי אם זה לא שלכם, זה או של השושלת או של גלגול קודם, זה לא שלכם, ואתם לא חייבים להחזיק את זה עליכם. תודה רבה, יעל. עוד פעם אני מרגיש שאנחנו רק נוגעים ממש לגמרי. בקצה, אבל אני מקווה מאוד שנצלול לתוך הקרחון בהמשך. נושא מרתק שאנחנו נגיע בשלב השאלות. אז אנחנו עכשיו מגיעים לשלב השאלות לפי הסדר. אנחנו מתחילים עם דוקטור מירב קלו, שסיפרה לנו על תודעה וחיידקי המעיים. אולי את יודעת, כאילו, לאנשים הפשוטים שלא מכירים, אולי את יכולה להסביר את הנושא הזה בכלל, מה זה המושגים האלה, מה זה בכלל פרוביוטיקה, אנטיביוטיקה שכולנו מכירים מהרופאים שכל כך אוהבים לתת, אז אולי ממש בקצרה להסביר את המונחים האלה? בכיף. אז ככה, קודם כל כשאנחנו מדברים על הרכב המעיים, אנחנו מדברים על כמה סוגים של מיקרואורגניזמים, אורגניזמים קטנים, חיידקים, וירוסים ופטריות. והמילה חיידקים היא לא בהכרח מילה רעה. אנחנו תופסים אותה כמילה רעה, כי הרבה פעמים היא מקושרת למחלות. אבל ישנם חיידקים שהם טובים. מה זה אומר חיידק רע וחיידק טוב? חיידק טוב זה אומר שהוא לא מפריע לנו, הוא חי לצידנו, והוא לא מפריע לנו בתפקוד השוטף, ואפילו מסייע לנו. כשאנחנו מדברים על פרוביוטיקה, פרו זו מילה חיובית, אנחנו רוצים לעודד את הביוטיקה. כשאנחנו מדברים על אנטיביוטיקה, כן, אז אנחנו רוצים להתנגד לביוטיקה. מה זה ביוטיקה? יצור החי. אז כאשר חיידק שהוא מחולל מחלה, מה שנקרא פתוגני, משגשג בגוף שלנו, אנחנו ניתן לו אנטיביוטיקה. כאשר אנחנו נרצה שחיידק טוב יתפוס יותר מקום, קצת משתלטים עליו החברים, אנחנו ניתן לו מעודדים, שזה פרוביוטיקה. מה משפיע על הרכב המעיים שלנו? סטרס, שינה, מה אנחנו אוכלים, איזה תרופות אנחנו לוקחים, מזג אוויר ועוד המון המון דברים אחרים. ובהתאם למה שמשגשג או יוצא מאיזון, אנחנו ניקח או אנטיביוטיקה או פרוביוטיקה. מקווה שעניתי. כן, אוקיי, זה היה ברור, תודה רבה על ההסבר המושגים הבסיסיים האלה. אז בעצם, מה את מציעה לאנשים? איזה עצה יישומית את נותנת לאנשים? כלומר, לאכול דברים כאלה וכאלה, או כמובן להרגיע את הסטרס, זה כמובן נהדר, אבל מעבר לזה, מה את מציעה? אז קודם כל בואו נדבר על זה שלהרגיע את הסטרס זה באמת נהדר, ורוב האנשים יודעים מה אנחנו צריכים לעשות, נכון? אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להוריד סטרס, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לישון טוב, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לאכול טוב, ואנחנו יודעים שאנחנו צריכים לנוע. אבל מה קורה לנו בין מה שאנחנו יודעים לבין מה שאנחנו עושים בפועל? אז קודם כל יש גאפ שחשוב לי להסביר אותו. הגאפ הזה נוצר כי משהו בתודעה שלנו בעצם פוחד משינוי. עדיף לנו להמשיך ולחיות כמו שאנחנו רגילים במנגנונים האוטומטיים שלנו, מאשר לעשות עכשיו שינוי. מתעורר אצלנו פחד כשאנחנו צריכים לעשות שינוי, וזה המכשול העיקרי בדרך לביצוע, זה דבר אחד. דבר שני שכולנו עושים, זה להסתכל על כל מיני משפיענים, ולקחת עצה שהיא גנרית. בואו נפסיק כולם לאכול גלוטן, זה עכשיו טרנדי. בואו נפסיק כולנו מוצרי חלב, בואו נעשה דיאטת צומות, בואו נוותר על פחמימות. זו טעות גדולה, כי כמו שלכולנו יש שיער, או לפחות היה לנו שיער, או יש לנו פוטנציאל לגדל שיער, אנחנו שונים באיך שהשיער נראה, ובאיזה קצב הוא גדל, ובאיזה קצב הוא מפסיק לגדול, ולכן אנחנו צריכים טיפול שמותאם לנו אישית, ולכן העצה שלי היא קודם כל לא ללכת אחרי טרנדים, להרגיש לבטן. להרגיש לבטן, יצא לי כפל משמעות, להרגיש מה אנחנו באמת עושה לנו טוב ולא עושה לנו טוב. אחר כך יש היום כלים
ממש למפות את חיידקי המעיים. מה שאנחנו עושים בקופת חולים זה בדיקות לחפש חיידקי מעיים משגשגים שהם לא טובים, אלה שמחוללי מחלה. אבל היום יש לנו דרכים למפות את כלל האוכלוסייה ששוכנת בתוך הגוף שלנו, ואז אנחנו יודעים לגלות מה שנקרא דיסביוזיס, חוסר איזון, ולהתאים בכלל לא על ידי תרופות, אלא אם כן חלילה יש שוב חיידק שהוא מחולל מחלה, להתאים גם תזונה שמותאמת לחיידקים הספציפיים, וגם תוספים של פרוביוטיקה, לעזור להם, כי תחשבו על זה רגע, מה זה מעיים? מעיים זה בית, וכמו שאנחנו רבים עם השכנים על התמה ועל העוד מטר במרפסת, ככה החיידקים רבים ביניהם על שטח. וכשאנחנו בסטרס, אנחנו בעצם נותנים כוח אולי למי שלא היינו רוצים לתת לו כוח, ומחלישים את מי שלא היינו רוצים להחליש, אז אנחנו בעצם יכולים לעזור להם לחזור לבלנס מחדש. אוקיי, אז יש פה איזו בשורה שהיא באמת, שמעתי אותה בתקופה האחרונה, שבעצם אפשר להתאים לכל בן אדם תזונה שמתאימה לו בהתאם למצב שלו. אני חושב שזו באמת בשורה מדהימה. אני מציע שאנחנו נעבור עכשיו לשאלות, גם המשתתפים האחרים וגם מהקהל שנמצא איתנו בזום. אז מי שמעוניין, שירשום לנו בצ'אט שאלות, ושאלות שבאמת רלוונטיות מעניינות אנחנו נשאל. אבל אני מזמין עכשיו את יעל וניר, אם יש לכם שאלות מירב, ואז בבקשה. אין לי שאלה, רציתי להגיד שבסוף כל הנושאים כאן מתחברים, כאילו, גם הסיפור של כל הדברים שמירב אמרה, אני הרגשתי שאני הזדהיתי איתם, גם בהיבט של איך שחושבים ואיך שעושים ואיך שמרגישים ואיך שלוקחים אותם, אז הכל כאן זה חיבור של שלושת הנושאים כאן ביחד, אפשר לחבר אותם. לגמרי. אני אשמח לשמוע, מירב, יש היום ממש אמירה שבעצם יש מצב שהמוח העיקרי הוא בכלל המעיים ולא המוח שלנו. אני האמת שמעתי את זה כבר לפני כמעט 20 שנה, אבל היום זה ממש מתחזק. אני אשמח לשמוע על זה עוד קצת. אוקיי, אז תראו, לאנשים יש נטייה, בגלל נטייה תודעתית, אנחנו פה כולנו מדברים על תודעה, אבל יש לנו נטייה תודעתית, קשה לנו להחזיק כמה דברים יחד. ככה אנחנו צריכים לפסוק מי טוב ומי רע, מי צודק ומי לא צודק, מי חכם ומי טיפש, ואת אותו דבר אנחנו עושים על כל מיני תהליכים שאנחנו לא יכולים לראות אותם בעין. אז אנחנו עושים מין משחק הורדות כזה. פעם זה המוח, ועכשיו נגיד שבעצם המעיים עם המוח, ואני אומרת איזה כיף שיש לי את ההזדמנות להגיד בואו לא. יש את זה ויש את זה, והם כל כך עובדים יפה בסינרגיה בתוך הגוף שלנו, ומעבירים סיגנלים אחד לשני, ומתאימים אחר כך את שאר המערכות למה שמתחולל בתוך הגוף. בואו נניח לה, איך אמרת קודם, הקורטקס הפרונטלי, שחייב לנתח את הכל ולפסוק ולהיות דטרמיניסטי, בואו נשחרר אותו. תעשי לנו מדיטציה גם בסוף, נכון? אז בואו נשחרר אותו וניתן לדברים להתקיים במקביל. הגוף שלנו הוא מופלא ועובד בסינרגיה. רוב הזמן אנחנו בריאים, תראו על מה אנחנו מסתכלים בחיים, כשאנחנו לא בסדר, אנחנו מסתכלים על עצמנו, אבל רוב הזמן אנחנו בסדר. אתם יודעים כמה תהליכים מתרחשים בו זמנית בגוף שלנו, ואיזה גוף מדהים שיודע לסנכרן בין כל הפעילויות האלה, ולאפשר לנו להיות בריאים. למוח יש תפקיד מאוד משמעותי, המעיים לעולם לא יחליפו אותו, אבל בהחלט שיש שם תקשורת, עוברים חומרים, וישנם דברים שהמוח שלנו צריך, והחיידקים בהכרח מייצרים אותם. אנחנו צריכים את החיידקים האלה, הם לא במקרה שם. עכשיו אנחנו יודעים להפנות זרק אור ולראות אותם, אבל הם היו שם עוד לפני שידענו את זה. אז אנחנו נצטנע ונלמד לאט לאט עוד ועוד דברים אודותיהם. מצוין, תודה רבה, גם לניר ויעל וכמובן למירב. אני חייב להגיד לגבי מה שניר אמר, שזה תמיד, זה הקסם של התוכנית הזאת, שזה פשוט מדהים, כי אני מזמין אנשים בלי נושא ספציפי או משהו כזה, ותמיד נוצרים איזשהו חיבורים או קשרים ביניהם, כי בסופו של דבר אנחנו מדברים על התודעה, והתודעה היא אחת, היא מכילה את הכל.
והאמת היא שהשאלה שיעל שאלה זה גם שאלה שאני רציתי לשאול, בהקשר לזה שגם דיברו הרבה על זה שהמוח, שהוא לא האיבר העיקרי, יש מחקרים שמדברים על זה שהלב הוא האיבר הראשי, שהוא מעביר יותר, הוא מקבל יותר מסרים מהמוח, והשדה החשמלי והמגנטי שלו יותר חזקים מהראש, אז אולי יש פה איזו תחרות, אבל אולי זה מקום לספר בדיחה, יש לנו אולי איזה רגע, אז הייתה פעם תחרות בין כל האיברים בגוף, המוח אמר אני הכי חשוב, מכירים? אני רואה שאתם צוחקים. אז המוח אמר אני הכי חשוב, כי אני חושב וזה הכי חשוב. העיניים אמרו אנחנו רואות, בלי זה אי אפשר לראות בלי שום דבר. הפה אמר אני מדבר, זו תקשורת. האף אמר אני מריח, הלב אמר אני מרגיש, הידיים אמרו אנחנו עושות, והרגליים אמרו אנחנו מתקדמות והולכות, אחרת היינו נשארים במקום, וככה כל איבר קפץ וזה. ורק הרקטום ישב בצד ואמר, אתם יודעים מה, אני אראה להם. ואז הוא סגר, ואחרי יומיים שלושה כולם אמרו, ניצחת, אתה הכי חשוב. אז זה רק מראה שבעצם כל האיברים חשובים, ואולי בהקשר הזה זה איזשהו מסר לאנושות, שכולנו חשובים, כל אחד מאיתנו, יש לו את המתנה שלו לתת לעולם וליקום, ואני רואה את זה כפיזיקאי, רואה את זה בפיזיקה, אבל בטח אתם רואים את זה גם בנושאים שלכם. אז תודה רבה, דוקטור אני מירב חייבת קלו. להגיד לך משהו קצר, יש לי חצי שנייה? בבקשה, כן. תשמע, זה מדהים מה שאמרת, אני אגיד שני דברים קצרים. דבר אחד אמרת, אני רואה את זה בפיזיקה, אני חושבת שבסוף כל המדעים הם מדע אחד גדול, כמו שכל החלקים של הגוף הם בסוף בסינרגיה. תראה מה זה, כמו שאנחנו רואים בן אדם ומרגישים שאנחנו מתחברים אליו או לא מתחברים אליו, או רוצים לתת לו או רוצים לקחת ממנו, תחשוב על היחידה הכי בסיסית, על האטומים, כבר שם אנחנו רואים אינטראקציות ובניית מולקולות ופירוק של מולקולות, ואני חושבת שזו שיחה פילוסופית מדהימה שאולי שווה לעשות אותה פעם. ולגבי הרקטום, תראה איך סיפרת סיפור מדהים, אבל בהתפתחות העוברית, בהתחלה האדם הוא צבר של תאים, והפתח הראשון שנפתח בגוף הוא תחילת צינור העיכול והוא הרקטום. זה הדבר הראשון שנוצר בגוף. ואז אנחנו יכולים לקחת את זה ולהגיד כמה חשוב לשחרר ולשחרר פסולת מהגוף. וזו שיחה פילוסופית לעוד סשן אחר. תודה רבה לכם. טוב, תודה רבה. אז יש לנו פה מנצח בקרב על מי העבר הכי חשוב. אז אנחנו עוברים עכשיו לניר, לשלב השאלות. אז קודם כל אני חייב להגיד שאני כן מאוד מזדהה עם מה שהיה לך, מה שקרה לך. אני למזלי לא חוויתי דבר כזה וחס וחלילה, אני מאחל שלאף אחד שלא יחווה דבר כזה. אני מטפל בשתי נשים שהילדים שלהם התאבדו והסבל שם הוא נוראי. אז זה באמת, אז בוא תספר לנו אולי קודם בקצרה, ממש, זה בטח סיפור ארוך להרצאה, אבל אולי קודם כל ממש, אולי 2 דקות, מה קרה לבן שלך, ואז אנחנו נתקדם, בסדר? אוקיי. אז ב7 לאוקטובר יונתן היה במושב יכיני בבית של סבא וסבתא, ויונתן, כמו שאמרתי, היה בן 18, חלומו הגדול היה להיות וטרינר, הוא היה מיועד להתגייס ליחידת עוקץ, תוך אהבתו הגדולה והענקית לבעלי חיים, וב7 לאוקטובר הדוד שלו שהייתה לו רפת, והוא נסע לחוץ לארץ, ביקש מיונתן שבחודש הזה שהוא נמצא בחוץ לארץ, יונתן יהיה ברפת, ויונתן אמר, רבא, אני הגשמתי חלום, אני מנהל הרפת, והדוד של יונתן גם במקרה הזה היה קצין הביטחון של המושב. ב7 לאוקטובר 8 מחבלים נכנסו לתוך המושב, וממש בכניסה למושב נרצחו שם 3 חברי מושב, וה8 מחבלים, 3 מהם נשארו בכניסה למושב, ו5 מחבלים אחרים שלא הצליחו להיכנס עם רכב, גנבו רכב מהמושב, ונסעו כמעט 1.8 קילומטר בתוך המושב, מתוך כוונה לחפש את קצין הביטחון, את הרבש"ץ של המושב. אבל כמו שאמרתי לכם לפני כן, הרבש"ץ נמצא בחוץ לארץ ויש לו רפת, והוא הדוד של יונתן, והם נוסעים 1.8 קילומטר במושב, הם רואים אנשים בדרך, הם לא יורים באף אחד. בזמן הזה יונתן היה ברפת, שמע את כל הפיצוצים, את כל היריות, נכנס הביתה, ועלה לקומה השנייה יחד עם סבא שלו והדודים שלו, וכולם עלו למעלה לקומה השנייה
בבית במושב, מושב יכיני, הוא נמצא בין נתיבות לשדרות, אף פעם לא היו שם טילים, לא היה שם אף פעם תחושה של באמת עוטף עזה, ולכן הם לא נכנסו לממ"ד, הם עלו לקומה השנייה, אמרו בואו נסתכל, זה כזו מרפסת פתוחה, והמחבלים הגיעו מול הבית, ראו את יונתן וחשבו שכנראה שהוא הרבש"ץ, לצערי הרב הם ירו ביונתן, ובאו להיכנס פנימה לתוך הבית, ולא הצליחו להיכנס, לשמחתנו לא הצליחו להיכנס. יונתן ירד מהמרפסת, נכנס לתוך הבית ואמר להם שהוא נפגע. בזמן הזה אני נמצא בחוץ לארץ, אני מקבל טלפון מהבן שלי הגדול שאומר לי, אבא, יונתן פצוע, ובמשך 3 שעות שיונתן גוסס, ואנחנו לא מצליחים להביא שום תגבורת, שום סיוע, שום כלום. אני גם מנסה מחו"ל עם חברי מהצבא, ואחרי 3 שעות של ניסיונות להציל אותו, הוא פשוט נפטר מאובדן דם, לצערי הרב. כן, אנחנו כמובן משתתפים בצערך, ואנחנו בהחלט מבינים את הכאב. מה אתה יכול להגיד לאנשים, אתה מדבר פה על חשיבה חיובית, מה אתה יכול להגיד לכל האנשים ששכלו את המשפחות שלהם, או אחים, בני זוג, ילדים, הורים, חיילים שנפלו, המשפחות, מה אתה יכול להגיד להם כשעולות להם מחשבות, מה היה אם הייתי עושה ככה, או אם הייתי עושה, או לא הייתי עושה, או כן הייתי עושה, אם יכולתי להציל אותו? איך אפשר להיות חיובי במצב הזה? אז קודם כל אני נפגש עם הרבה משפחות, אני ממש הולך למשפחות, מדבר עם משפחות, בעיקר משפחות שלא מצליחות לקום בבוקר, ממש, אפילו לשרוך נעליים לא מצליחות. ואני מנסה להסביר להם שאני לא עוסק במה שהיה. אני עושה כל הזמן, כמו שאמרתי לפני כן, מה מקדם אותי. מה זה משנה עכשיו אם, למה טסתי, כמו ששואלים אותי, למה טסת לארצות, לחוץ לארץ, כן טסתי, לא טסתי, תכננתי לטוס רק בדקה ה-99, רק יום קודם החלטתי שאני טס. אני אומר להם, חבר'ה, תקשיבו טוב, אנחנו צריכים להתעסק בהמשך החיים, אנחנו רוצים לחיות. אם אנחנו נתעסק בעבר, הלב שלנו יפסיק לפעום לבד ואנחנו נמות. האם זה מה שאנחנו רוצים? אוקיי, שאלה אם זה מה שאתה רוצה. קודם כל בשביל עצמך אתה רוצה לחיות, ובטח בשביל המשפחה ושאר הילדים. העניין הוא זה הבחירה, וזה מה שאני אומר להם, אני בוחר לא להתעסק בעבר, ואני בוחר לא להתעסק במה שלא מקדם אותי. אני עדיין לא פתחתי את הדוח נתיחה של הבן שלי, כי זה לא יקדם אותי. מה זה משנה לי איפה הוא קיבל את הכדור וכאן? זה לא יחזיר אותו. אני כל הזמן חושב, גם במסגרת החשיבה החיובית שלי, מה יכול לקדם אותי, מה אני יכול לעשות טוב. אני מתחבר גם למה שנאמר פה לפני כן על ידי עדי. אני לוקח את האירוע, אני לומד ממנו, ואיך אני משתפר, ואני אומר ככה להורים, מה אתם רוצים? אתם רוצים לשבת כל היום ולבכות? זה יקדם אתכם? תראו מה זה קורה למשפחה. הדבר הנוסף, או 2 דברים נוספים, האחד מהם זה מה הבן שלי היה רוצה עבורי. אני חושב שהוא לא היה רוצה לראות אבא שיושב כל היום ובוכה, וזה מה שמחזק אותי. ולזה אני מחבר, יש צוואות, לפחות לי יש צוואה, הבן שלי חודשיים לפני שהוא נרצח, הוא שלח לי הודעה עם שיר שרק תחייך כל החיים, והוא כתב לי, אבא, זה מה שאני רוצה שיהיה בשבילך בחיים, שרק תחייך כל החיים. אז יש לי את זה ככה, את מה שהוא כתב לי בוואטסאפ ככה במיטה, וכל פעם שקשה לי אני מסתכל, ואני אומר את זה גם למשפחות האחרות, תסתכלו, יש צוואה, כל אחד יש לו צוואה, אתם מכירים את הבן שלכם, הוא השאיר מכתב, הוא השאיר משהו, מה הוא היה רוצה עבורכם? ואני חושב שבסוף כולם מבינים שנכון, זה קשה, צריך ככה לעבוד בין הרגש לשכל, להבין שהילד לא יחזור, אני יודע שהבן שלי לא יחזור, זה לא משנה מה אני אעשה. אז אני בוחר, אני אומר, זה עניין של בחירה, זה לבחור, להמשיך קדימה. לא כל דבר בחיים אנחנו יכולים לבחור. אנחנו לא בחרנו את זה. השאלה היא לא מה קרה לנו, אלא מה אנחנו עושים עם הדבר הזה, וזה קשה. זה לא אומר שאני אומר לך על עצמי, זה לא אומר שאני ישן טוב בלילה, זה לא אומר שאני לא בוכה. אני אומר לאנשים, אני בוכה, אני לא ישן טוב בלילה, יש לי הרבה קשיים, אבל איפה שאני יכול להגדיל את האור, אני מגדיל את האור. כלומר, תעשו את הדברים שעושים לכם טוב, וזה מה שאני בוחר גם לעשות בחיים. אוקיי, תודה רבה, ניר. נפתח את הסשן הזה לשאלות. אני מזכיר שהקהל שאיתנו בזום יכול לשאול שאלות בצ'אט, ואנחנו מזמינים פה גם את מירב ויעל לשאול שאלות את ניר. בבקשה.
אין לי שאלה, רק להגיד שזה מעורר השראה. זה לא כזה פשוט. ותודה על זה שאתה מביא את הקול הזה ואת המסר הזה, אני חושבת שזה נורא משמעותי. תודה. אני מצטרפת לדברים של יעל, אני חושבת שאתה מעורר השראה. יש לי סיפור אישי אחר, אבל גם מורכב, שאני לא אכנס אליו כאן עכשיו, אבל אני חושבת שמה שאתה מביא הוא קול מאוד מאוד חשוב, ולי עזר פעם איזושהי הדמיה כזאת, חשבתי על אשת לוט, ועל זה שכשמסתכלים אחורה, אז נתקעים. ולכן אני חושבת שצריך להסתכל קדימה. וזה מסר ממש ממש משמעותי. ותודה, תודה על החשיפה ועל השיתוף. תודה לכם. תודה רבה. אני הייתי רוצה פה רגע לחבר בעצם בין ההרצאות, אז בעצם יעל דיברה על גלגולים, וזה משהו שהוא מסר שיכול באמת לעזור למשפחות שכולות. אולי אני אציין איזה פודקאסט שלי שיצא לפני איזה חודש, וכאפקט שיווקי הם כתבו שם שדוקטור לאסטרופיזיקה טוען שגלגולים הם תוצאה של מבנה היקום, משהו כזה. לא משהו שאמרתי בהרצאה, אבל בהרצאה דיברתי גם, בפודקאסט דיברתי גם על גלגולים. אז אולי הייתי רוצה להפנות את השאלה לניר, כלומר, אתה מכיר את הנושא של גלגולים, אתה קרוב אליו, האם זה משהו שיכול לעזור למשפחות שכולות? לא חושב. אני לא חושב שזה... אני בדרך כלל, אני בן אדם מאוד רציונלי בתפיסה ובגישה שלי, ואני אגיד לך יותר מזה, אני כל יום שישי עולה לקבר של הבן שלי מתוך חיבור בין אבא לילד, וכשאני מגיע לקבר שלו אני מסתכל ואני אומר, אין פה כלום, בעיניי אין פה כלום, אני יודע שהבן שלי נמצא 2 מטר מתחת, והאבן לא מרגשת אותי, כאילו זה סתם אבן, אני מאוד מנסה, כאילו ככה אני מסתכל על הדברים, וגם אני יודע שהבן שלי לא יחזור, וכששואלים אותי על דברים שקשורים לגלגולים, אז אני שואל, אוקיי, מישהו חזר משם? כאילו, ככה אני לפחות. אגב, זה גם הרבה דברים שאומרים במשפחות שכולות, אומרים לי, תשמע, הוא טוב לו למעלה. אני אומר, רגע, חזרתם משם שטוב לו למעלה? לא יודע, אז אנחנו יכולים לספר, ככה אני רואה את זה, אני לא אוהב לספר לעצמי סיפורים, אני לא יודע, כשמישהו יחזור ויספר לנו, אז נדע מה קורה. אוקיי, תודה. אני מציע לך רק להשאיר ראש פתוח. יש הרבה אנשים שחוו, אני חוויתי עשרות גלגולים, יש הרבה סיפורים גם בארץ, אני גר בדאלית אל כרמל, אצל הדרוזים. בתרבות הדרוזית זה מאוד ידוע נכון. ונפוץ, ומחבקים את האנשים שמספרים על זה, זה נקרא נוטוק, וזה באמת תופעה מאוד נפוצה. יש סיפורים מדהימים, כמו ילד דרוזי בן 3 שהתחיל פתאום לדבר אנגלית שוטפת, אבל בוא נשאיר את זה כרגע בצד, זה לא הנושא של הפודקאסט של היום. אז תודה רבה, ניר, חיבוק גדול, תודה. וכל הכבוד על המסר שאתה מעביר, תמשיך בדרך הברוכה הזאת. אנחנו עוברים לשלב השאלות ליעל. אז יעל, בעצם דיברת על הקרמה, כן? אז האם באמת יש לנו קרמה? האם הדברים נקבעים מראש, או מה לדעתך זה קורה? אני אגיד חכמים ממני, הכל צפוי והרשות נתונה. אז האם הדברים קבועים? כן, זה הכל צפוי. מה זה אומר הרשות נתונה? הרשות נתונה באה ואומר, איך אני מתנהג מול הדבר הזה? אני אגיד שאני לא באמת חושבת שהכל צפוי, זה נראה לי קצת קטונתי מבאמת לדעת. אבל יש הרבה דברים שהם כן צפויים. סתם אני אתן דוגמה, הבת שלי מתגייסת עוד חודש, זה צפוי. איך? וגם נולדתי במדינת ישראל ואני מגדלת את הילדים שלי בישראל, זאת אומרת שאפילו, לפחות אצלי, ההסללה של הילדים לצבא זה צפוי. אוקיי, עצם זה שאני נולדת בישראל, שנולדתי בישראל ושבחרתי להישאר בישראל, זה כבר יוצר איזשהו אורח חיים צפוי. עכשיו, איך אני מתמודדת? איך אני מגיבה? זה הרשות נתונה. איך אני אגיב לזה שהיא תתגייס? איך הגבתי כשהגדול שלי יתגייס? יש לי 3, וכל אחד אני מגיבה אחרת.
איך, כל מיני, זאת אומרת, אנחנו לפני כל מיני מהלכים, איך הם צפויים, איך אנחנו מגיבים. וגם לפעמים, ואני יכולה להגיד שהשינוי הוא סתם נגיד, אם כל חודש מנהל הבנק מתקשר אליי, ואני כל הזמן מתנהגת אחרת, אני עדיין במעגל הקרמה, אותו דבר, אני עדיין במעגל הקרמה, אבל ביום שאני אדבר איתו אחרת, גם אם הוא יגיד לי את אותו מנטרה, נגיד, אין לך מספיק כסף בבנק, אבל אני אגיב אליו אחרת, באותו רגע יצאתי ממעגל הקרמה, באותו רגע משהו בי השתנה. השיחה אולי היא צפויה, אבל השאלה אם אני מתנהגת כצפוי או לא כצפוי. אז זה בחוויה שלי, אני לא מאמינה, יש הרבה אנשים בעולם שלי, בעולם הרוח, שמדברים על התוכנית הנשמתית. אני לא מאמינה שהיא, אמא שלי פעם לימדה אותי ביטוי, מיטת סדום, שמה שקבעתי כנשמה זה לגמרי מה שיהיה אחד לאחד, כי אז איפה ההתפתחות? אני יכולה לסטות, אני יכולה לראות את הבחור שאיתו קבעתי שאני אתחתן, ובגלל לא יודעת מה שקשור לשושלת המשפחתית שלי, אני בכלל לא אשים לב אליו, אני לא אתחתן איתו למרות שסיכמנו בשמיים, כאילו בגלגול הקודם או לפני, שנתגלגל ונהיה ביחד. זה קורה, זה לא הכל מהונדס לאלה ואלה, כי אחרת אנחנו לא נלמד. המטרה של הנשמה היא לגדול, היא להתפתח, הקרמה היא פה לעזרתנו. ואז אם הכל צפוי כל הזמן, אז לא עשינו שום דבר. תודה רבה, יעל. בעיקרון אנחנו רואים עוד פעם חיבור להרצאה של ניר שמדבר על בחירה, ואת מדברת כאילו על קרמה, אז האם יש זכות בחירה או לא, זה באמת נושא חשוב, גם נושא מחקרי מעניין. אולי רק אני אציין, כן, שיש סדרות מרתקות בנטפליקס, אחת זה אני אחרת, זו סדרה על קונסטלציה, שאני עוד רגע אבקש בכך לדבר על זה, ויש גם סדרה נפלאה, דרום קוריאנית, הגלגול ה-19 שלי. אז אני ממליץ בחום לקהל לצפות בסדרות האלה. אז פה רציתי לשאול אותך על קונסטלציה, זה משהו שחוויתי פעם, זה דבר מדהים. אם את יכולה, אבל ממש בקצרה, כי אני רוצה להשאיר זמן גם לאחרים, אז ממש עד 2 דקות תספר ממש על קונסטלציה. יאללה, 2 דקות. קודם כל, קונסטלציה משפחתית זה שיטה שפותחה לפני בערך 40 שנה על ידי פסיכותרפיסט. היא מסתכלת על השדה המשפחתי כמערכת. כל קושי שאני חווה בכאן ובעכשיו, הוא לא קשור אליי, ולא משנה אם הקושי הוא שיווק העסק, פיננסי, מערכת הזוגית שלי, המערכת שלי עם הילדים שלי, מערכת היחסים שלי עם ההורים שלי, הכל נוצר בהיסטוריה המשפחתית, אפשר לקרוא לזה תת מודע, תת מודע משפחתי, דברים שקרו לאמא שלי, לסבא וסבתא שלי, לסבא וסבתא של סבא וסבתא שלי, אני לא יודעת אותם ברמה המודעת, אבל השדה המשפחתי שלי יודע, המערכתי משפחתי, והוא מנהל אותי. והקונסטלציה באה ואומרת, אם אני אדע מה קרה אצל סבתא של סבתא שלי, שמנהל אותי, הוא יכול להפסיק לנהל אותי. ואני לקחתי את המרחב הזה אל הקרמטית, שבא ואומר, כל קושי שאני חווה בכאן ובעכשיו, המקור שלו הוא בהיסטוריה הנשמתית, בגלגולית שלי. אני חייבת להגיד שלא חייבים להאמין בזה, שינוי קורה בכל מקרה, והעבודה היא באמת איזושהי הסתכלות מערכתית, על מה קרה בעבר, או משפחתי או גלגולי, שמשפיע עליי היום. העבודה היא באמצעות עבודת ייצוגים, אנשים באים לייצג עבורך את הסיפור, או שאתה עובד עם אביזרים, זה יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות דפי ממו, והייצוג הזה מאפשר לך להרגיש ולחוות מה קרה בעבר ולשחרר את זה ממך. אז זה 2 דקות של קונסטלציה משפחתית וקרמטית. כן, אז תודה שעמד במשימה, באמת זו שיטת טיפול מדהימה, וכל הנושא הזה של ההשפעה של הדורות, אולי גם זה יישמע לאנשים מוזר, אבל אם במשפחה יש נטייה תמיד להגיד לילדים, הכסף לא גדל על עצים, ולחסוך ולהיות בחסכנות, זה כמובן יעבור מדור לדור, אז יש פה גם אפילו היגיון שאפשר לראות אותו.
בואו נפתח עכשיו את הסשן גם לשאלות לניר ולמירב. יש לכם שאלות ליעל? אז אם אין או להם שאלות, הערות? אני רוצה להתייחס רגע למשהו דווקא שניר מתעסק איתו, ואולי כולנו יש לנו את זה. אחד הדברים הכי חזקים וקשים שקורים לאלה שנשארים זה מה שנקרא אשמת הניצול. ובעברה בין-דורית רואים את זה הרבה, שהדור שאחר כך שנשאר, או אלה שנשארו, איך הם יכולים לחיות חיים מלאים ושלמים, כשמישהו שהיה אמור לחיות לא חי. אני רואה את זה המון בקליניקה עם עבודה על שואה. ואני כן רוצה להגיד מפה שתמיד המסר של המתים זה שאני לא שרדתי, זה לא אומר שאתה צריך לא לממש את עצמך, נהפוך הוא. כשתממש את עצמך, שתהיה לגמרי מי שאתה, ככה אתה מכבד את הזכר שלנו. וזה מאוד קל להגיד את זה, מאוד קשה להרגיש, אבל אני רואה את זה כל הזמן בקליניקה שלי, את המקום הזה, וככה כשניר דיבר על איך אפשר, זה מה שהמתים היו רוצים בשבילנו. שאנחנו לא כן שנבכה, כן שזה, אבל שלא נצמצם את עצמנו למול האובדן שלהם. לי יש שאלה, יעל. כן. קצת, היא לא מתריסה, אבל היא מודאגת. ישנם הרבה דברים בעולם שאנחנו לא יכולים להוכיח אותם באופן מדעי או חד משמעי, וזה בסדר, לא הכל חייבים להוכיח. אני שואלת אותך, איך את מתמודדת עם עצמך כאדם, כשאת בעצם מספרת איזשהו סיפור, לא סיפור במובן המופרך, אלא נותנת איזושהי התבוננות על סיטואציה שהיא לגמרי יכולה להיות פרשנות, ובמקרה הפחות נוח, פרשנות נוחה. כלומר, נניח אני, לא יודעת, מפוטרת מעבודה, אני לא רוצה ללכת למקומות יותר קשים כרגע, מפוטרת מעבודה, או אנשים שבוחרים עבודה, למשל, אני אתן דוגמה, בוחרים עבודה שהיא לא מתאימה להם, היא קטנה להם, אבל הם מתחילים לספר לעצמם איזה סיפור, לא נורא, התנאים פה טובים, אני אעבוד ואחר כך אני, זאת אומרת, איך נגיד מה שאמרת עכשיו, האדם שאיננו היה רוצה איך את אומרת לעצמך, אני עכשיו לא מספרת לעצמי סיפור שנוח יהיה לי לשמוע אותו. אני לא בטוחה שאני אענה לך על מה ששאלת, אבל אני מטפלת. אני לא מספרת לאף אחד שום סיפור. בעבודה קונסטלטיבית, המטופל מגיע, והוא ייפגש דרך עבודת ייצוגים, אין פה וודו, אין פה זימון מתים, אין פה שום דבר. עם זה שהלך. ובדרך כלל זה שהלך, זה לא אני, זה לא פרשנות שלי, זה מה שהוא יגיד. אז מה שאני מספרת לך, אמנם אי אפשר לראות את זה במיקרוסקופ או בטלסקופ, ועוד לא עשו לזה נוסחה מתמטית, אבל אני אגיד כמה דברים. כשהוא עומד מול זה שהלך, זה חווייתי, זה רגשי, והתנועה והשינוי הם חווייתיים ורגשיים. ובסוף הוא יוצא עם שינוי תפיסה של עצמו. זה מה שחשוב. אני מתעסקת במה עוזר לאדם לשנות את חייו, לא מה הוא מבין ולא מה הוא מפרשן. דרך אגב, אני באופן אישי אומרת תמיד לתלמידים שלי, לא, הפרשנויות לא מעניינות אותי. וגם לא אם הבנתם את הסשן או לא, אלא איך משתנה החיים שלכם, כי אני הבנתי המון דברים על החיים שלי ולא שיניתי כלום. ודווקא העולם האנרגטי, העולם הרוחני, הוא עזר לי לשנות המון דברים, גם אם אני לא מבינה. אבל אני אגיד משהו אחר, אפיגנטיקה, העברה בין דורית, כולם ידעו מה היא עד לפני, בעולם הפסיכולוגיה היא קיימת, כבר הרבה שנים מדברים על זה, הפסיכואנליטיקאים מדברים על זה, ורק בעשור, 20 שנה האחרונות,
יש לזה הוכחה מדעית? אוקיי, אז תודה רבה ליעל, תודה רבה גם לניר ולמירב על הרצאות מרתקות. אנחנו נסיים במדיטציה קצרה, אז שאני אעביר. אני אבקש מהקהל, מי שמתאים לו, קודם כל לשבת בנוחות, ומי שמתאים לו לעצום עיניים, לקחת נשימה עמוקה מהאף, ולהוציא לאט לאט מהפה, לאפשר לגוף להירגע רגע. ועכשיו אני אבקש מהקהל לקחת נשימה עמוקה מהאף, ולעצור עצירה ארוכה ככל האפשר, ולהיזכר איפה היינו ב7 באוקטובר, איפה זה תפס אותנו כששמענו על כל האירועים הנוראים האלו, ולבחון מה זה עשה לנו בבטן. כשנגמר האוויר, להוציא את האוויר לאט לאט מהפה, ועכשיו לקחת שוב נשימה מהאף, לשחרר לאט לאט מהפה, ולחשוב מה אפשר לעשות כדי לשפר את ההרגשה הזאת בבטן. אולי לשפר את התזונה, אולי לישון טוב יותר, אולי פחות לחץ, יותר מדיטציות. מה יכול לעזור לנו להרגיע את הבטן ולפעול לטובת החיידקים הנפלאים שיש שם, החיידקים הטובים? ועכשיו לקחת נשימה עמוקה מהאף, שחרור אוויר איטי איטי מהפה, עצירה ארוכה ברווח הזה שבין נשיפה ושאיפה, ואני מזמין אתכם לחשוב על כל מיני תבניות שקיימות אצלכן ואצלכם, שבעצם עברו אלינו מההורים. דברים שאנחנו עושים במודע או לא במודע, באותה צורה שההורים שלנו עשו. ואולי הגיע הזמן עכשיו לשחרר אותן, את התבניות, כי הן פחות טובות לנו, וככה נהיה יותר מאושרים. מוזמנים לקחת עוד נשימה עמוקה מהאף, שחרור אוויר איטי איטי מהפה, עצירה ארוכה בשקט בשלווה. אפשר להתחבר ללב ולראות איזה דברים מההרצאה דיברו אליכם ללב, ואיזה דברים אולי תיקחו איתכם הלאה לחיים מכאן ועכשיו. מוזמנים לפתוח את העיניים, לחזור לכאן ועכשיו, יום חמישי בערב. תודה רבה לשלושת המרצים הנפלאים שמביאים לנו פה הרבה אור ואהבה, ליעל, לניר ולמירב. תודה רבה ליעל מילו מאחורי הקלעים ולצוות 555. אני מזכיר לכם שהתוכנית הזאת כולה נעשית בהתנדבות, אז אם אפשר אנחנו נשמח לתמיכה כלשהי בדנה, ואנחנו נתראה בעוד כחודש לפאנל נוסף. שיהיה לנו המשך ערב נעים, ותהנו מהחיים. תודה רבה.